וימשיך איתנו לצפן, ויחזיר אותנו לראשון באשדוד. מפסידים. אין אוטובוס. מה? אוטובוס למעלה, רחוק. שם איזה סידור? שלל רב, זבחי אלוהים, רוח נשברה, לב נשבר ונתקה, אלוהים לא תבזה. נתיבה ברצונך את ציון, תבנה חומות ירושלים. אז תחפוץ זבחי צדק עולה וחליל, אז יעלו על משפחך פרים. אם אשכחך ירושלים, תשכח ימיני, תדבק לשוני לחיקי, אם לא אשכחי, אם לא אעלה את ירושלים על ראש שמחתי. שמה ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני מלוך לעולם ועד. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני מלוך לעולם ועד. מלך אדוני מלוך לעולם ועד. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני מלוך לעולם ועד. אנא אדוני הושיע נא, אנא אדוני הושיע נא, אנא אדוני הושיע נא, אנא אדוני הושיע נא, אנא אדוני הצליח נא, אנא אדוני הצליח נא, אנא אדוני הצליח נא, אנא אדוני הצליח נא.
השם ישכון חצריך. נזבעה. אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להכניסו בבריתו של אברהם אבינו. מורנו ורבנו רב העיר הרב שמואל אליהו מכובד סנדק. צורנו צווה להציל את זרע הקודש שערנו משחר למען בריתו אשר שם בבשרנו ברוך אתה אדוני ברוך שמו קורת הברית אמן. בן רבי גבריאל, ישמח האיש ביוצר על הצו ותגל האישה בפרי בטנה כאמור ישמח רבי רבי מרבי תגל ולתך ונאמר ויבוא עלייך ואיך מתבוססת בדמייך ואומר לך בדמייך ואומר לך בדמי חיים ונאמר זכר לעולם וריתו אדמה ציבה לאלף דור אשר גרן אל אמרם ושמותו לישחק ובדמי יעקב לחוק ישראל ברית עולם הודו לאדוני כי טוב